שלום חברים חברות, היום אני רוצה להדגים לכם מיקרופון של סלייט דיגיטל, סלייט VMS. איתנו באולפני סאונד פרו יוגב כהן, גיטריסט על, אשר ייתן לנו ביצוע של השיר השמלה הסגולה של חיים חפר וסשה הרגוב. היום אנחנו נשתמש בשלוש הדמיות פופולריות, טלפונקן 251, U47 ומיקרופון של סוני C800. שלושת המיקרופונים האלה הם מבוססי מנורה, וסלייט דיגיטל דגם את שלושתם ועוד מבחר רחב של מיקרופונים. את המוצרים של סלייט דיגיטל ניתן למצוא בתל אביב, דרך בן צבי 84, KO, בית פנורמה. הפרטים על המסך. תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.